הרצון לחיות, ההומור, או הסיבה למה אתה חי, או מה יש לך להפסיד, או למי אתה חי, איזה אהבה שיש לך, כל דבר שאתה מוצא להיאחז בו, מחזיק אותך בחיים. וההומור, אני חושב, אחד הדברים המרכזיים שמחזיק את הבן אדם בכלל לשרוד. אני לא חושב שאני בכלל יכול. לא יכול מה? לדבר על אבי. למה לא? כנראה כל מה שאתה רוצה לשמוע זה שהוא היה פושע. הוא היה? אתה היית קובע שכן. ומה אתה היית קובע שהוא? אבא שלי. השיחה הזאת קשה לך, אתה לא אוהב אותה. אתה לא אוהב אותה, זה מכניס אותך לסיכון. מה לא אוהב אותה בכלל? זה מכניס אותך למקום שאתה ברחת ממנו שנים, אתה מבין? יוסף הנזל מחספין שברמת הגולן נוסע לפולין כמעט מדי חודש. הוא מלווה קבוצות נוער ומבוגרים ומשמש להם איש עדות. החברים למסע עדיין לא מכירים אותו, עדיין לא יודעים כמה כוח ישאבו ממנו בימים הקרובים. יוסף מנסה להספיק להעביר לדור הבא משהו מן המסע הכבד שהוא נושא. אני שמי יוסף היום. פעם בפולניה קראו לי יוסף, בקיבוץ קראו לי יוסלה, בחבר'ה בסיירת גולן קראו לי יוסי, ואשתי קוראת לי יוסף. כן. מי שהיה ביד ושם ראה תמונה על הקיר ענקית למעלה, השלישי משמאל נראה גבר בגיל 18 בערך, ויפה תואר, כמובן זה אני. אני אומנם עד של השואה, אבל אני עוסק בארץ ישראל דווקא בבידור. ואני הצחקתי עד היום הרבה מאוד אנשים. כל הזמן וכל השנים אני פה. אני עוד לא נותקתי מהמחנות. עוד לא הפסיקו להעיר אותי בלילות. אני בשמחה יכול לשמוח, אבל באותו זמן אני כאן. איך להסביר את שני הדברים, הקונטרסט הזה? זהו זה. כן, זה טרבלינקה. יש לי 7 דודים בצד אמא, אחותי עם ילד בן שנה, עם 2 ילדים של אח אחר, וילדיהם וילדיהם ונכדיהם ואחייהם וזהו. כל המשפחה שלי, 250 איש לכל הפחות. כולם, כל המשפחה הלכה לכאן. אני דווקא מרגיש ממש, אסור להגיד את זה, אבל אני מרגיש כמו בבית. בסוכה של יוסף ושרה מתאספים הילדים והנכדים, המשפחה החדשה שצמחה על אדמת הארץ. אני הייתי צריכה ילדונת קטנה לשבת ולשמוע את המדור לחיפוש קרובים. שמעת את זה פעם? זלדה וריינה מזה נולדה בשנת כך וכך, בפולין, בעיירה הזאת וזאת. מי שיודע דבר על קרוביה וזה שימסור. הדברים האלה והקול המונוטוני של הקריין, אני חושבת שזה חלק ממני. אני הייתי יושבת עם הרשימה שלי והייתי שומעת את זה אמרו, את זה לא אמרו. הדברים היו מאוד חיים. וזהו, אמרתי לאמא, גם היום אין שום דבר. ועד היום היא מחפשת עוד אח שאף אחד לא אמר לה שהוא מת. לחיים, לחיים. היום זה חג יחיד ומיוחד. ולכן אנחנו שותים. אבן אחת בטרבלינקה. אבן היא חלומות, אבן היא תקוות, אבן היא אהבות, אבן היא מחשבות שהיו. אבן אחת זה הילד ממול, התינוק בלול, החייט, השוחט, האברך, הסנדלר, הנגר, הבנקאי, המשורר, הסופר. וזאת רק אבן אחת. אז איך זה אפשר שיש כל כך הרבה אבנים כמו אותו אבן אחת?
שולם עליכם, מברך יוסף הנזל מחספין את יוסלה הוניג מלובלין, היהודי האחרון שנותר כאן מתוך 40,000 יהודים שחיו בלובלין ב-1939. רק החתול השחור מקבל את פניו של הוניג השומר על בית הקברות הישן. כאן קבורים תלמידי החכמים, גדולי הרבנים וראשי הישיבות של יהדות פולין. הילדים בבית הספר הצמוד לבית הקברות אינם יודעים איזו עוצמה רוחנית תמונה כאן מתחת לאבנים האלה. זה החוזה מלובלין, נכון? כאן זה החוזה מלובלין. זה ראש החסידות כאן. כל העיירות האלו היו המנהיגות דתית, והרב היה נגד ציונות, והוא חיכה למשיח, כמו כולם. ביתו של יוסלה הוניג צמוד לגדר של מחנה ההשמדה מיידניק. לפני 50 שנה היה יוסלה בתוך הגדרות. שנים איומות עברו עליו כאן ובמחנות אחרים, אך הוא בוחר לספר דווקא על אהבתו. Ob ich mal verliebt in er. Sie gewinnt sehr schein Meidl. Ein herrlich Meidl. Das ist wie meine nächste Liebe. Aber ich läuft mit der 5 Jahre. Stell dir vor, ich habe Ich habe Chassene gehabt mit dir. eine jüdische Chassene. Ich habe Gedischen. Ja, Ich habe Gedischen, aber ich gehabt mit. Ich stell dir vor, jeden Tag habe ich geschickt auf einen Oberarzt. Ich habe so lieb gehabt, ich habe gewiss, dass ich weg war. Nadje, ich wollte doch gewollt sehen im Leben. Ich wollte doch gewollt reden mit der Puh-Werte. Dass wir da zeilen, wie man gelebt, wie man lebt, die Hitze, als Kinder. Mit der Mann, wo der Mann, wo es nicht ist. Ich wollte doch gewollt sehen. Und er kriegst da für mich Jossel Honig. Du gewinnt der ganze Spazier, Fahrer nach der gewinnt die ganze Spazier, der jüdische Spazier gewinnt du. Ja, die Geschäften sind gewesen. Alles jüdische Geschäfte. Danach gehe ich nicht aus. Kein auf den Beisäulen, von daheim der Beisäulen, in der Seite buchen wir ein Taxi. Ist bei Nacht fuhrt mit der Taxi daheim. Also gehe ich nicht. sind all das mit dem Welt vermutet, das war damit. Ich kenne nicht kicken auf jeden Tag brennen so weiter. Sie du gibt den Menschen auch, ne sucht nicht alle Menschen. Aber sie du zu meins, du die ältere wurden brennt wurden losgegangen die. Frau gesucht den Kelz aber gesucht, suchen sie. Sind man dürfen alle aushagen. Also gesucht, da immer die nicht mit du. Sind wir. Ich habe. הם מפחדים מהעיקר, הם מפחדים שיהודים יחזרו לכאן. Faschewski Said, mit heißt der Kuron Said, der andere Said als sie. הם מפחדים, הם אומרים, עכשיו לקראת הבחירות. מיליונים יצאו למלחמה בקריאות עידד, אלפים לקחו חלק ברדיפות היהודים והתעשרו. איך הוא יכול היה לשחק איתי בכדור ולהתנהג כאילו שום דבר לא קרה? עם איזה עוד כל מיני דברים הוא שיחק בו זמנית בחיים שלו. אבא, גנרל, בעל, חבר בוועד המנהל של הבנק. עושים התואר מכובדת. מה שלך? כמה שנים עברו, יואו, איך אני זוכר לך, שף. אם תהיה השם בשמחה. איזה קטע. מה שלך? אתה זוכר אותך? אני זוכר אותו. זה שאני זוכר אותך זה מובן לי, אני רואה אותך זה מובן. אבל אתה זוכר אותי, היו לך מאות אלפים. אני אומר תמיד, שואלים אותי, מי אתה זוכר? אז אני אומר, עוד הכי טוב ועוד הכי גרוע. הוא בוודאי. אבל נחמד. אני יושב, איזה קטע. לא חיברתי. אתה יודע, השם היה צלצל לי חזק. זכרתי את השם. אבל לא זכרתי. פתאום אני רואה אותך, זה כאילו החזרת אותי עכשיו ישר לבית הספר. הייתי... שאלות טיפשיות. אתה לא יכול לבטא את המילה? בוודאי שמדברים על השואה. בוודאי שמדברים על יוסי ועל הייחודיות שלו. ועל מה זה נקרא שההומור הציל אותו, ומה זה נקרא שההומור מחזיק בן אדם. אפשר להבין את זה רק ככה. כי אנשים, דרך אגב, יצאו מהשואה ואין להם הומור, ולקחו את זה כל כך כבד, אז או שהם בבית משוגעים, או שהחיים שלהם הם סיוט אחד מתמשך.
אז הוא מסתובב כזה ומסתכל על עצמו בראי, והוא רואה איך הוא נראה בעצם פעם ראשונה עם המדים האלה. הוא נראה בן אדם... 32 שנה היה יוסף מורה ומחנך בכפר הנוער החקלאי דתי, כפר חסידים. הוא חלם להיות חזן ושחקן, אך לא הרשה לעצמו להתפנות למאוויים אישיים והסתפק בהוראת דרמה ובהצגות עם תלמידיו. בין מאות התלמידים היו גם זאב רווח ומשה איבגי. החוק והסדר הגרמני. על כל זה אני עובד עכשיו באותו זמן בדיוק, ואתה בדיוק מופיע. תמשיך על זה. אל תתן לזכור. אנחנו כל הזמן צריכים להזכיר ולזכור ולהגדיל את הדבר הזה, ולא להמעיט בזה לעולם. אתה נסעת לפולין? לא נסעתי לפולין. בוא, תסע איתי לפולין. זה נוהג, מנהג בבית הספר? Tak, my przychodzimy tutaj w niektóre dni, szczególnie w takie dni w miesiącu pamięci narodowej, na zaduszki przychodzimy, ale z tymi małymi dziećmi chodzimy pod pomnik, ewentualnie tam pod tę kopułę, a obóz zwiedzają dzieci starsze, takie, które mają 12 lat, zresztą nawet. Dzieci wiedzą, bo to są dzieci, które mieszkają w okolicy, także one rozmawiają i z rodzicami, dokładnie wiedzą, po prostu na lekcje historii, wtedy kiedy mówimy na przykład o wojnie, wrzesień jest miesiącem takim, w którym w Polsce się mówi o wojnie, bo wybuchła wojna we wrześniu i po prostu mówimy o tym, co się w czasie tej wojny działo. דיברתי עם גוי אחד, שזה, הוא אומר, הוא ענה לי רק משפט אחד, קרבוסקה. הגוי אמר, עונש מן השמיים. זהו, עונש מן השמיים בגלל שצלבו, אז זהו, היהודים צריכים כאילו להימחק, להסתלק, ואז משיח שלהם יבוא. כאן זרמו מים, כאן זרמו מים. לא, אתה הגזים בפנים. הוא היום ככה. אבל משלחת, עכשיו זה היה תא גזים זה. לא, אתה הגזים בפנים. שמה, או. אז פה הכניסו אותם, אני זוכר פה, זה היה לזול משהו. החלטתי לבוא להנה ולראות את זה. אבל לא יכולתי כל השנים. איפה אתה גר עכשיו? מה אתה מרגיש עכשיו שאתה בא? לא טוב. פשוט, אני עובר את זה עוד הפעם. זה קשה. זה אי אפשר לתאר במילים. במילים אי אפשר לתאר איך היה ומה היה. מי שבא לכאן כבר, אז הוא כבר לא היה בן אדם. הוא היה מין רובוט, מין חיה שרדפו אותו, שהם שותים, עומדים קבים, מכים. מה הוא חושב אז? הוא לא חושב שום דבר. מה? דוחפים אותו לכאן, הוא הולך לכאן, דוחפים אותו לשם, הוא הולך לשם. אין מחשבה, המחשבה גמרה לעבוד. החלום, כל הזוועות לפעמים, את יודעת, כל הבריכות וכל שאת מגיעה מהגטו ומחנות וזה. אני לא נרדם לילות, אז אני משתמש הרבה בכדורי שינה פשוט. סודן מתחילה לחלום. את חושבת, בסוף את לא יכולה לישון. אז אני פשוט מתעורר ולוקח כדור שינה, אז אני נרדם. יוסף, אתה חולם גם? שנים. כל השנים היו צריכים להעיר אותי. אבל שנים, איזה 35-40 שנה, לילה. אבל אני לא לוקח כדורים ולא שום דבר. אני נאבק עם זה. זה נורא קשה לעבור את זה עוד פעם. אני פשוט חשבתי שאני יותר חזק. אבל הופתע, נשברים. להגיע הנה שוב זה להיות חזק. כן, אז שזה אמרתי, אני מספיק חזק. להראות
על מה אנחנו צריכים לשמור. לכן אני חושב שזהו מה שמושך אותי לכאן, עם התלמידים, עם אנשים, להסביר להם שעל מנת שלא יקרה עוד הפעם מה שהיה, צריכים לשמור על המדינה. זהו. יוסף, אתה בוכה פעם ראשונה, נכון? אני מקווה שלא. זה לא טבע שלי ואני החזקתי מעמד תמיד. אולי. אני גם לא רוצה שהידידים שלי או המשפחה יראו שאני בוכה אחרת לכם. אז אני מסכים תמונות שם, תמונות אבסטרקטיות כאלו, כל מין אבסטרקטים, ואשתי מסתכלת ומסתכלת ומסתכלת, ואני אומר, מה, את כל כך מבינה באבסטרקט הזה? לא, היא מחפשת דוגמה לסווטר. אז זהו, כולם ידעו שלי אין זמן לשום דבר. לא לילדים, וזה הכל האישה, הכל היא עשתה לבד. אז שאלו אותי, איך אתה קונה מכנסיים, איך אשתך קונה לך מכנסיים, אין לך זמן ללכת לחנות, זה באמת עד היום. אז אני אומר, מה הבעיה? בבית היא מחבקת אותי, בחנות אתה מוכר, וזהו, וידעת את המידה. קצת יותר, קצת פחות, זהו. אושוויץ, 2, בירקנאו, על הכפר הפולני בז'ז'ינקה. אנחנו נרד, תקחו איתכם בבקשה את כל הדברים, תמיד קר באושוויץ. 6 שנים היה יוסף במחנות עבודה והשמדה. שם איבד את כל יקיריו, שם עבדו נעוריו, אזלו כוחותיו, וגופו חדל מלגדול. יוסף נדר שאם יצא חי מן השואה, לא יחדל מלספר את הזוועות לדור הבא. כאן, בכניסה לאושוויץ, נאלץ יוסף להזניח לרגעים את הנוער כדי לעזור ולתמוך בניצולים, אשר חוזרים בפעם הראשונה אחרי 50 שנה. נכד הגדול שלי, חייל מצטיין בחיפה, הזמינו אותנו. אמרתי לכם את זה באוטובוס. אז 9 נתנו להם הצטיינות, ו9 עומדים ואני רואה לבן, ואני רואה את הלהבות של הקרמטוריום. נכון. זה אמרתי לכם. אני הייתי בבה"ד 1, הנכד גמר קורסינים, ואני לא יודעת, עמד יהודי, והוא לא יודע מי אני, ולא יודע שום דבר. שאל אותי, מה אתה מרגיש? אז אמרתי, אני מרגיש, אני במחנה ריכוז. נו, שאלתי אותך היום ולא ענית לי. מה אנחנו זכינו? לא ענית לי. מה זכינו? למה אני? כן, למה אני? נו טוב, זה... למה אני? על מנת שנספר. זה נקרא חדרי הרחצה וחדרי השירותים, המכרעות. אלה מכרעות. פה היו צריכים לשבת האסירים, זה דהומניזציה של האדם לגמרי. וזה היה הסדיסט, יוזק, הסדיסט הגדול ביותר בכל המחנה. תמיד הלך עם מקל כזה, שם את המקל על הצוואר ודרך משתי הרגליים על הקורבן, וזה הוא גמר איתו. אני התעוררתי שהוא נתן לי את הפליק הראשון. הוא הרים אותי, זרק אותי את הראש לקיר ועל הרצפה. שבועיים לא שכבתי על הזה, בגלל שיוזק, פחדתי מהיוזק אז,
שזה שהיכה אותי, זה שהחלטתי בגללו להתאבד, אז שבועיים התחבאתי מתחת לזה. לזה לא רציתי לבוא, אז אמרתי יותר כדאי להתאבד. בית דין וכל זה? זה הבית דין, אתה תראה באושוויץ 1. אתה תראה שם את הצינוחים ואת התאים ואת השולחן של בית המשפט וכל, זה היה אותו דבר בכל מחנה. אני נשארתי פה, אני לילה ביום קו, אני כל הזמן, אני רואה את זה כל הזמן לפניי, אני ראיתי פה החיים, פה אמא שלי, פה אני באתי אחרי אמא שלי. אושוויץ, אני בנשמה שלי, נשארתי פה ואני לא יצאתי, אני גם לא רוצה, זה לא, יש לי חברה, היא אומרת סגרתי מגל, אני לא רוצה לסגור מגל. אני הייתי ילדה קטנה, אני מתגעגעת, אני לא רוצה כלום מהחיים. יום אחד אני רוצה לחיות את החיים, לא יותר, אני מוכנה לוותר על הכל. הם קראו, אנחנו קראו, ולתודה, אדוני משיב, ויתנו לך כפל מלוכה. אין קצבה של יוסר אוזניה. אין קצבה, עוד מעט מתקרב. אין קצבה, אין שיעור, אין סיפורים ואין שיעור לזוועות ואין שיעור לכל דבר, אבל אין שיעור לשמחה. לי היה מאמר כאלו לשעת חירום, לא יודע מתי יצטרך. אמרתי פעם אחת אני רוצה להיות שבע לפני המוות. אני הולך להתאבד ואני רוצה לאכול. קניתי 2 קילו לחם וחבילה חמה של 1/4 קילו, לא 100 גרם כזה קטן, 1/4 קילו. ואכלתי 2 קילו לחם ו1/4 קילו חמה בבת אחת. זה שווה ככה. ועכשיו אמרתי ריבונו של עולם, עכשיו שמש זורחת קיץ, אני שווה, לא יכול לקרות נס אולי עד הערב. וחזרתי למחנה. אני העזתי דבר שאף אחד לא העז אף פעם. בוקר טוב, אל תפחדי. בוקר טוב, מה? אל תפחדי. אני לא מפחדת, אני רואה שאתה כל כך עסוק בשיחה.
בראשית שנות ה-70 טיילו יוסף ושרה אנזל ברמת הגולן ועצרו להפסקת אוכל בחיספין. הם מצאו שם ישיבת הסדר וקוצים בקומת אדם. יוסף ושרה, שניהם יוצאי חטיבת גולני, ממייסדי קיבוץ טירת צבי וממקימי אלון שבות, החליטו שחיספין זקוקה להם. חניית הביניים הפכה לישיבה של קבע. את שדה הברקנים הסוריים הפך יוסף בשתי ידיו לגן ורדים. עם התפתחות היישוב עלה הצורך במכולת מקומית. מתנדבים לא נמצאו, ויוסף נענה לאתגר חדש. במכולת הוא נמצא יום-יום, שעה-שעה, ורק הרצאות לנוער או ליווי משלחות לפולין הם עילה מספקת להיעדרות. אם יש לי זמן להתבונן, אז אני מרגיש סיפוק שרואים כאן ויש ספסלים ואני רואה שאנשים יושבים בצל. זה היה המסלול שלי כל יום לחיידר. כאן היו כמובן כל הבתים האלה יהודים, חנויות, וכאן היה בית שתי קומות, כן, קראו לזה הבית של לוביצקי, כאן זה. שמה מהכנסייה ולכאן היו חנויות. בכל השנים בהם ביקר יוסף בפולין לא חזר לקובוצק העיירה בנולד. החשש ממה שנותר או ממה שלא נותר הרתיע אותו. לצורך הצילומים ביקשנו ממנו לחזור לעיירה שלו, ויוסף שאינו יודע לסרב חזר. מאוסס וברגשות מעורבים יצא לחפש את שרידי ילדותו האבודה. כן. כן. Ja, זה אנזל. אתה בבודיניק. Ja, jest dem Enzel. Ale pan, który rocznik jest? 20. Pani pamięta? Enzel שמיeszkał tutaj? יחטה. היה ברד. ברד יש פעם? כן. הנה, זאת זוכרת את הגיסה. אותו דפוק משקע לי, נו, איך... nie pamiętam. Gdzie mieszkali? Tutaj, שמשטקה. No to my. To my. יש שכינה שגרה כאן כל הזמן. To my, no też mówię, z Jachetą to my tak żyli, mama moja jak brat ze siostrą. No. הם היו המשפחה היחידה הלא יהודית כאן, ברחוב הזה. Jak Wielkanoc panie była u was, to Jacheta nam zawsze macy dała. שהיא זוכרת את המצות שקיבלה תמיד בפסח שמהגיסתי. מסתובב בעיר הישנה ורעש בה מכל פינה. אני מכיר כבר את דרכי, הדרך שער הרחמים. ההשפלה הכי גדולה, מה שיכול להיות, הייתה כאן. מה עשו לנו? הצטרכנו להשתחוות, הצטרכנו לרקוד, הצטרכנו ללקק עם הלשון. כאן לא היה אספלט, היו כאן, כל האבנים האלו, האבנים חלוקים האלו, היו כאן, והצלחנו לנקות את האבנים עם הלשון. ראו בחור ג'ינג'י עם תסרוקת גדולה ויפה, אז גזרו לו את השערות והכריחו לו אותו לאכול, וכל מה שאפשר עד שהם נמאס להם, ואז חילקו אותנו לעבודות. לעבודות שירות. Dzień dobry pani. Pani stąd? wychowałam. Gdzie? Tutaj, w rynku? Nie, na Wałach. חיים, לך לגז. חיים, לך לגז. זה הבית של אחי. זה. Co robisz? Kogo kręcisz?
Kvaneše, kurva, opet, co ti složi, co složi? Co složi? Daj. Hoće prijeti da kamera će vreti. Co složi? Co složi? Dek, תחזיק אותו. Kurva. Widziałem bez przesady. Jebny, wiesz Bardzo jak to? proszę. Bez szczękiem? Dom Sokusza? Nie znam? Nie znam. Dziękuję bardzo. אני חושב שזה צריך להיות הבית הזה, בכל אופן, זה הבית, כמובן שזה שונה. כאן לא היה המדרכה הזאת, הייתה גינה עד החוץ, וכאן החלונות האלו לא היו, היה קיר. כל השכנים יודעים שכאן היינו גרים. אתם רואים מה יש כאן? הגורל זה גורל, הגורל לא עוזב אותנו. הנה, ממכולת בחיספין עד המכולת הזה. U nas także jest sklep kazet, taki sklep. Ten זה כאילו מכולת בפולין בקיבוץ שהיה פעם בית מוזר, מאוד מוזר. לא האמנתי שאני אכנס למקום איפה שגרתי, זה לא האמנתי. באמת, לא. אז לקחו אותנו לבית כנסת. בבית כנסת הוא היה סמל מאיזה 6 חיילים. הוא עלה לארון קודש, פתח את ארון קודש, ספרי תורה כבר לא היו, מצא שם פרוכת אדומה מקטיפה שלא הייתה בשימוש כבר. הוציא את הפרוכת, שם על הכידון, על הרובה ככה ונעמד ככה בפיסוק רגליים, אמר, עכשיו אני אלוהים של היהודים. אני שרפתי כבר 20 בתי כנסת בדרך עד כאן, ואף אחד לא חיבה. זאת אומרת, אין ליהודים שום דבר. עכשיו אתם תערכו תפילה לכבודי, לשמי, ותתחילו לשיר. בינתיים אלו 6 חיילים אחורנית מכים בכתות הרובים לשיר. אבל מה, פתאום נזכרתי באיזו מנגינה, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל. התחלתי לשיר, וכל האנשים האלו שם זמזמו יחד איתי, השירה נגמרה. אבן משהו אבותים, הייתה לראש פינה. שאמרת, אם כך וכך קורה, אולי אין אלוהים? תראי, הייאוש הוא חזק. ואז כשאתה מתייאש, אז אין שום דבר בעולם. הרבה זמן לא היה לחשוב על כל הדברים האלו. כי אתה חושב רק איך להשיג חתיכת לחם. אתה לא חושב. אחרי המלחמה? טוב, אחרי המלחמה נהפכנו לאט לאט לבני אדם. לאט לאט, זה לקח זמן. אבל לא ענית לי אם הייתה לך את הדילמה של האמונה. קשה לי לענות. אמרתי שמצד אחד, כשאני אומר קדיש, לא יודע אם מותר לי להגיד את זה לטלוויזיה, אבל אני אומר את זה. קשה לי להגיד יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. מצד אחד. אבל מצד שני,
בלי להיות דתי, עוד יותר קשה. כי אם אין אלוהים במקום הזה, והרגוני, כתוב. גדל והתחדש שמי רבה, ועלבד יברך אבותי ועמוסי בחייכם ומייכם וחי לכל בית ישראל, והגלה בזמן קרב, אמרו אמן, יהי שמי רבה, מברך לרמל מאיה, יתברך וישתבח ויתפעל דרומה ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלל. על הגג צורח, תרצה לפס, למה הוא צורח? למה הוא נחפז? כי השחר עולה והלילה גז. טוב, כאן את הרייזר. רייזר ואידו נפגשו על יד הבאר. היום נפגשים בבארות יצחק, אבל פעם על יד הבאר. 8 יממות נמשך המסע הקשה הזה. מסע שיוסף קבע את קצב נשימתו, את אלמות ליבו. בחושיו ובניסיונו ידע מתי להרפות, איפה לפתוח בשיר, והיכן בשקט לתת לדמעות לשטוף. עכשיו, לקראת פרידה, מצטופפים האנשים סביבו, מבקשים עוד רגע קט בקרבתו. יוסף, תשמור על עצמך. בטח! אני לא יודעת איך אתה עושה את זה, תשמור על עצמך. אם יש לך עצה, תן לי גם. בסדר? טוב, להתראות סבא. ככה. המרד שלי הוא בעובדה שאני יודע כמה זה קשה, כמה זה בלתי אפשרי, כמה העולם הוא אכזרי, כמה אדם, יצר האדם רע מנעוריו, כמה הוא רוצה להרוס. ואני אומר, דווקא בגלל כל הידע הזה, בגלל שאנחנו יודעים כמה בן אדם הוא הרסני, כמה בן אדם הוא בעצם הדבר הגורם הדומיננטי בהרס כדור הארץ, דווקא אני אהיה שמח, דווקא אני אביא את ההומור, דווקא אני אביא את השמחה. כן, זה נכון. בדרך כלל יצרתי שמחה או שהייתי בשמחה. שרה הייתה באושוויץ, ושם עברה מה שעברה, ולמעשה אנחנו לא מדברים על זה אף פעם עם אף אחד, אבל היה לה אסור להוליד ילדים, ולכן מה שתכננה ושרצתה הרבה ילדים, להחזיר את המלאי, מה שהלך שם לאיבוד, לא הלך. הניצחון שלי שאני יכולה לספר לך עכשיו מה שעשו לנו. אני ניצחתי. אני לא כל כך הרגשתי שניצחתי בגלל שהפסדתי הרבה, אבל זה כנראה הניצחון שלנו, שאנחנו יכולים לספר מה שהיה ולחיות, ובכל זאת לחמנו, היינו חיילים מנשק ביד. זה משהו, זה ניצחון. אז הנכדה נתנה לי דגל, הנה שם התמונה, וכתבה, סבא ניצחת. אולי זה הניצחון.